שלום, בשאלה הזאת שואלים אותנו לגבי אחוז השעות ביממה שהקדיש ג'ון לפעילות פנאי. בוא נראה איך אנחנו מפרקים את התרשים. אז מה נתון לנו? מספרים לנו כאן שבארבע חלקים בתוך 100 שנה, כלומר כל חלק הוא 25 שנה, אתם רואים בין 1900 ל-1925, וב-25 שנים השניות, כלומר בין 26 ל-50, וכן הלאה, 51 עד 75, ו-76 עד 2000, חילקו את זה, ואומרים לי שבטור הזה של ציר ה-X, כמו כאן, בואו נסתכל כאן בין 1900 ל-25, אז הציר של ה-X הוא מה שמראה לי כמה אחוז מוקדש לפעילות פנאי. לדוגמה, כאן באזור הזה אתם רואים שמקדישים, כל משבצת זה 10%, אז יש לנו כאן שתי משבצות, זה 20%. כאן, בטווח הזה, אם אני אסתכל כאן על הצבע על ה-4K, תכף נבין בדיוק מהו, אז 1, 2, 3, 4 משבצות, 4 משבצות זה אומר 40% מהיממה מוקדש לפנאי. עכשיו, ואנחנו רואים שכל צבע מייצג לי כמה מרוויחים. לדוגמה, השחור מייצג לי פחות מ-$1,000, הלבן הזה נקרא לזה הקושקש, שזה כאן, זה מעל 5,000. אז בואו נראה באמת, נגיד סתם נשלוף כאן נתון, מי שבין 1926 ל-1950, מי שהרוויח מעל 5,000 שקל, השקיע בשעות הפנאי שלו 1, 2, 3, 4, 40%. ומבחינת מה שמייצג לי ציר ה-Y, הוא מייצג לי כמה אחוז מהאוכלוסייה. אותה אוכלוסייה שמקודם שלפנו, ואמרנו שכאן מעל 5,000 שקל הם 40% משקיעים בפנאי. לפי הגובה אני יודע כמה אחוז מהאוכלוסייה. אני רואה שהם 1, 2, זה שתי משבצות, זה אומר 20% מהאוכלוסייה. עד כאן פירקנו את התרשים. בואו נעבור לשאלה הראשונה. בשאלה הראשונה שואלים אותנו על ג'ון, שהוא ב-1980, אז כלומר מה שמעניין אותי עכשיו זה רק החלק הזה של התרשים. נכון שיש לי פה עוד שלושה חלקים, עוד שלוש טבלאות, אבל זה בדיוק כל העניין. אנחנו תמיד צריכים להבדיל בין עיקר לטפל. אז כרגע מה שאכפת לי בשאלה 5 זה רק החלק הזה של התרשים. אז שואלים אותי על ג'ון, שהוא בשכר החודשי שלו היה 3,000 ש"ח, 3,000 דולר. 3,000 דולר זה, נקרא לזה, אפור בהיר. האפור בהיר, החלק הזה. אז בואו רגע נסתכל על החלק הזה. כמה אחוז מהיממה הם משקיעים בשעות הפנאי? אז בשעות הפנאי אני רואה ש ב-4K יש לי פה 1, 2 וזה 20%, ופה יש לי 1, 2, 3, 4. אז כלומר, הם משקיעים בין 20 ל-40%. אני לא יודע איפה ג'ון נמצא, אבל כל מה שיכול להיות בטווח של בין 20 ל-40%, הוא יכול להיות מבחינתי תשובה הגיונית. 5% לא, 15% לא, 40% יכול להיות, 50% לא יכול להיות. אז לכן, תשובה מספר 3. בשאלה 6 מספרים לנו על רנדי וג'סיקה שהם נפגשו בשנת 1940, אז כרגע מה שמעניין אותי, היות ואנחנו ב-1940, כל מה שמעניין אותי זה רק הטבלה הזאת, ושום דבר אחר לא. מה עוד אומרים? הם גילו כי שניהם מקדישים את אותו אחוז מהשעות ביממה לפעילות פנאי. כלומר, שניהם מקדישים אותו, בתחומים שלהם יהיו עם אותו מספר משבצות על ציר ה-X. תכף אנחנו נראה. אומרים לי שרנדי מסתכר בדיוק חצי ממה שמסתכרת ג'סיקה. בואו נעבור תשובה תשובה ונראה אם זה הגיוני. האם יכול להיות שרנדי מסתכר $1,000, ואז זה אומר למעשה שג'סיקה מסתכרת 2,000, אז אני רואה ש-1,000 ו-2,000 נמצאים בתחום האפור, ואז האם יכול להיות שהם מקדישים את אותו מספר שעות לפנאי? התשובה היא כן, היות שהם באותו תחום, הם יכולים להקדיש אותו מספר שעות לפנאי. במקרה הזה כמה זה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, או בין 60% ל-70%, שניהם יכולים להיות
או בקבוצה של ה-60% או בקבוצה של ה-70%, לכן זה ייתכן. רנדי מסתכל $4,000 בחודש. איפה זה מה שרנדי מסתכל $4,000? זה פה. דולר. אז פי 2 כמה זה? זה בטווח הזה. אנחנו רואים שמי שמסתכל $4,000 הוא בין 80% ל-60% מבלה, מקדיש לפנאי. ומי שמתעסק, מי שמסתכל 5,000 הוא ודאי פחות, כאן זה 40%. ואילו כאן זה בין 60% ל-80%, כאן זה 80%. אז ודאי שזה לא יכול להיות. רנדי מסתכל $2,000 בחודש, אז הוא מסתכל $2,000 בחודש, אז כמה מסתכרת ג'סיקה? אם הוא $2,000 לחודש, אז היא מסתכרת $4,000 זה כאן, ואנחנו רואים שב-2,000 ו-4,000 יש להם פה תחום חופף, גם ה-80% שלהם חופף, כאן, אתם רואים שמי שבצאת הזאת זה 80%, כמו שעשינו מקודם, כאן אמרנו זה 80, כאן זה 60, ובקבוצה שמסתכרת $2,000 שזה כאן, אז נגיד זה 60, וזה 80. אז ודאי שיכול להיות שרנדי וג'סיקה מסתכרים אותו דבר, ולכן גם התשובה הזאת יכולה להיות נכונה, והיות התשובה 1 ו-3 יכולה להיות נכונה, התשובה 4 היא נכונה, שתשובות 1 ו-3 תיתכנה. בשאלה 7 הגדירו לנו דבר חדש. אומרים לנו שכל שעה שלא הוקדשה לפנאי, למעשה הוקדשה לעבודה. ושואלים אותנו על פי זה מה נכון בהכרח. עכשיו אנחנו נצטרך לעבור תשובה תשובה ולראות האם היא נכונה בהכרח. ב-1920, ככל שרמת ההכנסה שלך יותר גבוהה, אז רמת הכנסה גבוהה זה כמה שיותר למעלה. אנחנו רואים שתמיד הרמת הכנסה היא פה מצוינת לנו בטבלאות למעלה. אז ככל שאנחנו יותר למעלה ב-1920, שזה כאן, בטבלה הזאת, ככל שרמת הכנסה יותר גבוהה, נדרשת לעבוד פחות שעות. אז באמת פה אני רואה שאחוז הפנאי הוא 80%, וכמה עבודה? עבודה כאן היא 20%. אתם רואים ש... בואו נסתכל על המשבטות הלבנות. ככל שאנחנו יורדים למטה, ברמות השכר, העבודה הולכת גדלה. למעשה, השעות העבודה שלי זה כמה משבצות לבנות יש לי. אנחנו רואים שמינימום משבצות לבנות יש בשורה הזאת, שזה הרמת שכר הגבוהה ביותר, וככל שרמת הכנסה יורדת, אני עובד יותר שעות. ככל שהיא עולה, אני עובד פחות שעות. לכן התשובה הזאת נכונה. בואו נעבור לתשובות הבאות. ב-1930, כלומר, אנחנו בטבלה הזאת, ככל שרמת הכנסה יותר נמוכה, נדרשת לעבוד יותר שעות. עכשיו, אני רואה שאין כאן משהו מוחלט ככל שרמת הכנסה יותר גבוהה, כי אני רואה, הנה כאן ברמת הכנסה הכי נמוכה, אני עובד הרבה, וגם ברמת הכנסת הגבוהה, אני עובד הרבה. 60%, כי 40% הולך לפנאי. ואותו דבר גם ברמת הכנסה הכי נמוכה. אז אני רואה שאין כאן איזה מגמה מסוימת. וכנ"ל בתשובה 3. גם, אני רואה שיש כאן, שאני עולה ברמת ההכנסה, אז אני מצד אחד עובד פחות, אבל עד גבול מסוים, שאני מגיע לרמת הכנסה של בין 2,500 ל-5,000, אני שוב עולה ברמת העבודה. אמנם, בתשובה מספר 4 אני רואה שיש לי מגמה מסוימת, אך לא זה מה שכתוב. כתוב לי שככל שרמת הכנסה יותר גבוהה, נדרש לעבוד פחות שעות, ואם אני עולה פה ברמת הכנסה, אני רואה שהמשבצות הלבנות שלי הולכות וגדלות. ואמרנו שהמשבצות הלבנות זה העבודה. כי זה מה שהגדירו לנו. כל פעם שאתה לא בפנאי, אתה עובד. לכן התשובה שלנו זה תשובה מספר 1. בשאלה 8, אומרים לנו שככל שהטווח בין הנתון הגבוה ביותר לנמוך ביותר, באחוזי השעות ביממה שמוקדשים לפנאי קטן יותר, אז יש לנו יותר שוויון. במילים אחרות, אומרים לי שאנחנו רואים, לדוגמה כאן, כמה מוקדש לפנאי? 80%. זה הכי הרבה שמוקדש לפנאי. וכמה הכי פחות? כאן, 20%. אז זה הכי נמוך, זה הנתון הכי נמוך שמוקדש לפנאי, וזה הנתון הכי גבוה. מה ההפרש ביניהם? 60. אומרים לי שככל שהמספר הזה שייצא לי, ההפרש בין הנמוך לגבוה, יהיה הכי קטן, זה אומר שיש לי רמת שוויון חברתי-כלכלי גבוה.
אז בואו נראה מה ההפרשים הכי קטנים בין הכי גבוה להכי נמוך. אז כאן נצלנו 60, וכאן הכי נמוך זה 40, והכי גבוה זה 80. אז מה ההפרש? 40. כאן שום ההפרש בין 20 ל-80, שוב 60. אתם רואים, זה 20. וזה הכי גבוה שזה 80. וכאן זה 20 וזה 100, אז בכלל זה הפרש של 80, וזה גבוה מאוד. אז הכי נמוך שצלנו זה כאן, וזה בטווח של 1926 עד 1950. תשובה מספר 2. בשאלה 9 שואלים אותנו לגבי האוכלוסייה שצבועה בשחור, מי שמסתכל פחות מ-1,000 דולר, ושואלים אותנו בגרף מה יכול לייצג את התהליך שהוא עבר מ-1925 ל-2000. אז אנחנו רואים שקודם כל יש לי מפה לפה, מ-20% ל-40%, אז עלייה. אז דבר ראשון אני מצפה שתהיה לי עלייה, ואז מכאן לכאן אני רואה ירידה קלה, פה אמנם 40% ו-40%, אבל כאן יש לנו כאן ירידה באזור הזה, אז ירידה. ומכאן לכאן, מהעשירון, מ-51 ל-75 ל-76 ו-2000, אני רואה עלייה מאוד משמעותית, עלייה גדולה. אז שלב ראשון צריך עלייה, ירידה ועלייה גדולה. בואו נחפש גרף שמתחיל בעלייה. אני רואה שהגרף, הגרף מספר 3 וגרף מספר 2 מתחילים בעלייה. אז את 1 ו-4 אני פוסל, אבל אחר כך אני רואה שירידה יש לי רק בגרף מספר 3, ולכן זו התשובה הנכונה.